סגר אותה. יש לך? לא, יש לי, אני עכשיו הולך בוא, צא מהרכב, צא מהרכב. כן, זהו. מה אתה עושה? זהו. מה? מה קורה? שם לי את הפית. עוזק אותך, על זה שדרסת גם את הבחור הזה וגם אותי. טוב, אתה משוחרר לבן. תודה. דרסת אותי. יותר כל הכבוד על העבודה שלך. תזוז בבקשה. אדוני השוטר! תזוז בבקשה. אני די שחום, אני לא לבן. ולמה אתה מקלל אותי? יש לך בהם לבנים? אני לא מבין איך הם בהם לבנים, תענה לי עכשיו. אני גזען? אתה גזען? אתה גזען? שקט, אתה גזען? אני גם מדבר איתך, על מי אתה צועק? על מי אתה צועק? מה נשמע? כן. איך אפשר לעזור לך? מה זה?